הולכים לעשות? ספר מה אתם הולכים לעשות. מה התפללנו? שהשם יבהר את כל הרע, כל נהיה רק טוב בעולם. אנחנו מבארים את החמץ בגלל שזה מנהג שהשתרש לפני אלפי שנים בתרבות שלנו, ואני חושב שיש לו מוסר השכל מאוד יפה, בגלל שפעם בשנה אנחנו בעצם מנקים גם פיזית את הבית מדברים שהם לא רלוונטיים לאותו שבוע שהוא אנחנו חוגגים את יציאתנו לחירות, ואנחנו גם בלב ובנפש אנחנו מנקים ככה ומתנקים לפני מקום מאוד חשוב, גם פנימי וגם לאומי, וחוגגים את זה, ושיהיה לכולם חג שמח. למה אתה שורף את החמץ? כי צריך לבאר את החמץ לפני פסח. מה זה נותן לך בנפש? שכל אחד צריך לבאר את החמץ שיש לו בלב. מה זה אומר? חמץ הכוונה לגאווה. מצה וחמץ, הבדל ביניהם, זה ה-A. שה-A חסר לה חלק, זאת אומרת שכל בן אדם צריך שיהיה לו כמו משהו שחסר לו בלב, להוריד את החמץ מהלב. חמץ מבחינתי הוא מצווה מהתורה, אנחנו מצווים לבאר את החמץ, דבר ראשון, אבל דבר שני, אם אתה מסתכל יותר לעומק וגם רואים את זה בכל הכתובים וכל הספרים, יש מה שנקרא לבאר את החמץ לבאר את החמץ מהלב. גם את החמץ יש לנו בבית וגם את החמץ שבלב, שעם ישראל יהיה מאוחד, בעזרת השם, שמידת החמץ הזאת, הגאווה, תתבטל מאיתנו. שרפנו את החמץ! כן! שרפנו את החמץ!